זה לא קל לשנות את זה. זה לא כזה קל. לא משנה. מה שזה בעצם אומר, שיש יתרונות בלהישאר כאן, נכון? כן, הייתי בודק אם הנחת יסוד הראשונה היא נכונה. מה הנחת יסוד הראשונה? שפה רע, פה משלמים הרבה יותר, וזה האמת בכלל. נכון. כל כך, קודם כל, האם זה אמת או לא אמת? זה גם דרך. רגע, אחד. אני חושב שיש לזה מסגרת. זה שאנחנו משלמים ככה וככה יותר במקומות אחרים. האם זה נכון שבאותו מחיר שאתה קונה פה בית ארבע חדרים, שם אתה קונה וילה ארבע קומות? זה נכון? זה נכון, אבל אתה צריך לשוב פה גם כמה אתה מרוויח בהשוואה. כי בסוף פה רמת החיים שלך יותר גבוהה? היא לא יותר גבוהה. כל הכלכלה משהי, בסך הכל... הכל, למה הכבישים יותר טובים, למה הכבישים יותר טובים, למה מה יותר טוב, למה בשבת יש לך מרקומות פתוחים, מה יש לך? בסך הכלכלי שלך בממוצע הוא טוב בעולם בכלל. אפילו שאתה משלם יותר, אתה... תראה, גם ביחס לאסירים בכלא מצבך מאוד טוב. גם ביחס למתים מצבך מאוד טוב. אתה רוצה למקום אחר בעולם, אתה רוצה. לא, אבל יש מקומות. אני אקח למקום אחר בעולם, נעשה חשבון. בוא ננסח את זה אחרת. נגיד שעכשיו עושים לך, אוקיי, אתה נגיד חי חיים טובים יחסית, נגיד שכן, סבא. בוא נגיד שעכשיו נלך לדירוג מדינות בעולם, ואתה נגיד תראה מדינה, נגיד שבאופן ממוצע מרוויחים שם יותר, חיים שם יותר, הכל יותר זול, אין מלחמות, אין זה, אין זה, כאילו כל הבלגן, אין, יש יתרונות, סבא, הרבה מאוד יתרונות. אין להם את התסביכים של היהודים, אין להם את הדתיים על הראש, יש להם מה מטריד אותם, מזג האוויר, מישהו בשלטון שלקח משהו, אין להם את כל הבלגן שכאן. עכשיו, למה שלא תעבור לשם? מסיבות מסוימות, נכון? אבל נניח, נגיד שעכשיו יש לך מכונת זמן. אתה יכול לבחור לראות מה קורה היום, ונגיד אתה יכול לבחור לפני שנולדת עוד, לחזור אחורה לפני שנולדת ולהיוולד שם. מה היית מעדיף? עדיין היית אומר, אני רוצה להיוולד כאן. זאת השאלה, אתה אומר, כיום אני כבר כאן, יש לי כבר זהות, יש לי אנשים, יש לי חברים, עבודה. אני רוצה להיוולד כאן, איזה סיבה יכולה להיות לי דווקא להישאר פה, אומרים כל הזה. כן, אני אומר, כאילו אין לך שום עלויות, כי לכאורה, אם נגיד היית נולד שם, יש לך חינוך יותר טוב, בכבישים נוסעים יותר מהר, רכבים עולים יותר זול, הבתים עולים יותר זול, האוויר יותר נקי. אבל יש עכשיו, אני אקח את הכסף שלי ואני הולך לחיות במדינה אחרת. לא, היום זה כבר עלויות, כי היום אתה יכול להגיד, אני לא דובר את השפה, ואני לא, אין לי כבר קשרים חברתיים, ופה ושם. לא רוצים. אה? אתה הבאת, ניקית את זה. כן, אז אני אומר, בוא נניח, נגיד שאתה חוזר אחורה בזמן. זה מה שאלה יותר פנימית, אולי. זה תמיד שאלה יותר פנימית. כן, לא, השאלה הזאת שאומרת שלמה אלון ברק העולם, למרות הכל, משהו כזה. בוא נתקדם, עכשיו. זה היה הפנימית. עכשיו, בוא נתקדם. עכשיו, אנחנו מביאים לך אפשרות ללחוץ על כפתור, מכונת זמן, סבא. אומרים לך, אתה יכול לבחור באיזה מדינה אתה רוצה להיוולד. ובאותה מדינה גם תהיה לך חברים, אנשים, הצלחה והכל, ואפילו תהיה שם, אם היום אתה עובד, תהיה מנכ"ל של איזה חברה. תהיה מנכ"ל של חברה בהולנד. מה זה משנה? אבל באמת זה לא משנה. את לא מתעקשת, לא מבאס אותך, עכשיו את קונה משהו, את לא אומרת, תנו לי הנחה, מה, תנו לי הנחה 10%. בנפרדות זה מבאס אותי, באחדות... הבנתי, בקיצור את מבואסת. אז זה משנה, לא, שנייה, רגע, לא, לא, לא. אז מה אמרת? אבל אני יודעת שאני יכולה לבחור. רגע, אבל מה אמרת בכלל? אני בחרתי בנרטיב מסוים לחיות בו. אני לא מעניין מה את אומרת עכשיו, שנייה. וזה עולה לי, ויש לה רווחים, ויש לה הפסדים. זה לא משנה, את אמרת משפט, אני מתייחס למשפט הקודם, לא משנה מה נאמת אחר כך. את אמרת כזה דבר, את אמרת. אני חייבת להתפס על משהו ספציפי, כי אמרת משפט. יפה, צודקת, נכון, אני אתני לי לעשות את המניפולציה בבקשה. מה את אמרת? את אמרת ככה, באחדות לא משנה, בנפרדות זה משנה. אבל במשנה זה רע, זאת אומרת, מה אמרת? שבנפרדות, מהצד של הנפרדות, זה משנה. אתה עשית קפיצה, זה שזה משנה זה לא בהכרח רע. אז במשנה זה טוב? היה עדיף לך להיוולד פה? כן. למה? למה? כן, למה? כן ולא, אתה יודע. כן ולא, כן ולא. אני לא יודעת, הנה, אני אלך לתשובה שלך. אני באמת לא יודעת. טוב. לא, אני באמת לא יודעת. אבל בעצם זה שאני בוחרת כל יום להישאר פה בסיפור הזה. זה לא האמת, אבל. אבל אני בוחרת להישאר, אני יכולה לקום ולנסוע. זה לא נכון, זה לא נכון. אני בוחרת. שנייה, את בוחרת להישאר פה, אבל יש לך חסרונות אם זה עברי לשם, נכון? תראי. יש לך חסרונות פה. הנה, בוא נסיים את המשפט שלי. תקשיבי רגע אחד. עובדתית את בוחרת להישאר כאן, נכון? עובדתית את בוחרת לחיות ולא למות, זה נכון, נכון. עובדתית את עכשיו יכולה למכור את הבית שלך ולעבור לגור במקום אחר בעולם. האם זה נכון, זו עובדה שאת בוחרת להישאר פה? בוחרת להישאר פה, אבל זה אומר שבעינייך כרגע יש יותר יתרונות מחסרונות פה מאשר שם. עבורך כרגע. נכון.
סבב, אבל זה לא אומר שפה מושלם. לא מושלם, גם שם מושלם. אני לא אמרתי ש... לא, שנייה, רגע. אין מושלם. שאם אתה מסתכל... רגע, אבל לא מעניין, לא, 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 שנייה, שנייה. בלי להתפרץ. לא, שנייה. זה אומר ששם, זה אומר ששם... זה אומר ששם... אין מקום מושלם, אבל פה את נשארת בגלל שבאופן יחסי למצב שלך כרגע יש חסרונות בלהיות שם. אם עכשיו אנחנו לוקחים ניטרלים, נגיד קחים מדינה אחרת, נגיד הולנד, סתם ממציא, עכשיו את חושבת שההוא יש לו חסרונות, כאילו את אומרת אם אני אעבור לשם יהיה לי חסרונות, החסרונות האלה יש גם להולנדי שנולד שם? כאילו הוא מצטער על זה שהוא לא פה. יש חסרונות אחרים. מה לדוגמה החסרונות שיש לו? הילד שלו מכור לסמים ולא יוצא מזה. סבבה, אבל זה גם נכון פה, זה לא קשור למדינה אבל. לא, זה קשור פה, יש הרבה פחות סבים מאשר שם. אז תקחי מדינה אחרת, בלי בעיה. אז שם יהיה חסר המחיר. זאת האמת, לא, שנייה, את באמת לא עוברת להולנד, כי יש שם הבעיה סמים, זאת באמת האמת. חלק מהשיקולים גם. סבבה, אבל לכל, יש מדינות בעולם. אבל זה לא שיקול, אני בחרתי סיפור מסוים בחיים שלי. נכון שכאילו מלכתחילה... אבל את לא אומרת האמת. מלכתחילה זה נכפה עליי. את בחרת סיפור אחרי שכבר נולדת כאן. נכון, זה נכפה עליי. את בוחרת סיפור, אבל בלית ברירה, זה כמו בן אדם בכלא. למה אני יכולה לקום וללכת? אני לא בכלא. את לא יכולה. את יכולה... אני יכולה לקרוא את החושי ולעבור. נכון, אבל אז יהיה לך פחות טוב בהרבה מובנים. אבל יהיה לי הרבה טוב במובנים אחרים. אבל עוד פעם, מה לדוגמה נגיד? אז למה את נשארת? אני בחרתי את הטוב המסוים פה. למה את בוחרת? למה את בוחרת נגיד להישאר פה? מה ההיגיון? אין היגיון. יכולתי גם להיות שם. אין היגיון, נגמר הדיון. הלאה, מה אתה אומר? נכון, לא, אז נגמר הדיון בכלל, אין היגיון, בכלל לכל הקריאה אין לנו בחירה וזהו, הלאה, אין הבדל וזהו, הלאה. כן, מה אתה אומר? אנשים, בן אדם נולד בהולנד, מלכתחילה, עובד במדינה אחרת, עדיין הוא בן אדם, זה אומר שיש לו שאיפות מסוימות. זה אמת. ויש לו רצונות מסוימים. תראה, זה שבסוף תמיד יש חיסרון, אנחנו מכירים את הסיפור הזה, זה אנחנו יודעים אותו. אנחנו יודעים את הסיפור הזה, אל תכניסו לנו אותו עכשיו לשיקול. לא, למה? כי אז אתה לוקח אותנו ללא משנה כלום. לא, לא שזה לא משנה. כל הזמן שהאדם יש לו שאיפות ורצונות, איפה שלא יהיה, ויש לו עדיין את השאיפות ואת הרצונות, תמיד הוא ירגיש שחסר לו משהו, ולכן... אתה מנסה לשכנע אותי שאין הבדל בין... מה אתה מנסה לשכנע אותי? אני מכיר את הסיפור הזה. אם מישהו היה לוחץ על כפתור עכשיו, חוזר בזמן... אתה אומר, זה לא משנה בכלל. כי בסוף תמיד יהיה לך איקס חסרונות, איקס יתרונות אחרים, מה זה משנה? אתה אומר, מה זה משנה? אז שתהיה שם, תהיה מאוד מאוד מוטרד ממזג האוויר. נכון. תהיה מאוד מאוד מוטרד מזה שמלוכלך לך הבית. תהיה מאוד מאוד מוטרד... שנייה, אתה אומר, פה נגיד אתה מאוד מוטרד מזה שהדירה עולה פי שלוש משם, שם אתה תהיה מוטרד, זה לא תהיה את הבעיה הזאת, אבל אתה, את אותה עוצמה תרדה, אתה תהיה מוטרד מחלקיקי ה... למה האוזון מתפורר. היום מפריע לך שהאוזון מתפורר? לא, עוד פעם, שים לב. כרגע, נגיד אנחנו חיים בישראל, אוקיי? עכשיו, האוזון בשמיים, נגיד, יש לו בעיה, יש בעיה באוזון, אוקיי? עכשיו, זה מטריד אותך? לא, למה זה לא מטריד אותך? כי יש לך בעיות יותר גדולות. עכשיו, את אומרת, את אותו סטרס רגשי שיש לך על למה דופקים אותנו, נגיד, במדינה, יהיה לך שמה, למה אני חי בכדור הארץ? הייתי רוצה לעבור לכוכב אחר, ששם יש שכבת אוזון אחרת, נגיד. נכון? עכשיו, זה אני יודע את זה. אני מכיר את הסיפור הזה. מה השאלה שלך? למה אני לא... לא, שנייה. אבל מה אמרת בעצם? אמרת, תקשיב, אתה יודע, אין באמת הבדל. זה לא באמת משנה. אני מכיר את זה. עכשיו עברנו ללא משנה. מי אמר שזה משנה? מי אמר שזה רע? תמיד יש חיסרון? מי אתה בטוח שיש הבדל? אני מכיר את זה. אתה מכיר. עכשיו אנחנו נמצאים בתוך המשנה. עכשיו, בעולם שבו אתה מבואס על זה שבסופר, שאתה תעדיף לקנות במבצע ולא בכפול מחיר. אתה עכשיו לדוגמה נמצא, מה שדיברנו קודם, נכון שאתה תעדיף לקבל הנחה, לקנות חצי מחיר? אז הנה, שם יש חיים של חצי מחיר. עכשיו, אני מבין שפה יש לך יתרונות, אני מבין שיש לך יתרונות בתוך המשנה, אל תשכנע אותי שזה לא משנה. בתוך המשנה, עכשיו, בהנחה שזה משנה, בהנחה שדברים משנים. עכשיו, אני מבין שיש לך יתרונות לגור פה, כי אתה כבר נולדת פה. אבל האם המבט לאחור, הם היו עושים מכונת זמן עכשיו. אומרים לך, אתה יכול לבחור באיזה מדינה שאתה רוצה, לאיזה עם שאתה רוצה. מה שבעצם אומר שלא ייגרע ממך כלום. אתה לא ייגרע ממך חברים, משפחה, זהות לאומית. אתה לא ייגרע, כי נולדת שם. אז מה הצד של המשנה, האם ההגיוני שתרצה לגור שם? מה המטרה מזה שאני גר פה או שם? מה? כי אם לא, זה בעצם אומר שאתה מבאס מזה שאתה פה ולא שם. לא, אני אומר מה המטרה שלי, אם אני אגור פה, אני אקים שם, אם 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 אני אקים שם,
לא, אם אני אהיה יותר מאושר, זה מה שאתה אומר. כן. אני אומר שאני לא אהיה יותר מאושר. אז אני אומר שלא הבנת מה שאלתי. תקשיב, מה זה משנה בכלל אם תהיה מאושר? בוא נדבר על זה. זה משנה אם תהיה מאושר או לא? אתה בכלל בטוח שיש הבדל בין טוב לרע? אני משחק משחק ואני אומר, אני רוצה במשחק הזה להרגיש מאושר. יפה, אז בוא נניח, ומה זה אומר מאושר? יש אפשרות להרגיש מאושר במשחק שאתה משחק בו? אולי כן, אני לומד. אולי כן, יפה. יש אפשרות. אתה אומר לי, אין הבדל, אין הבדל. מה זה משנה? בכל מקרה אני אסבול באותה מידה. אני מכיר את נסבול באותה מידה. לא, בכל מקרה אני אענה באותה מידה גם. אני מסכים איתך, אני מכיר את הפרספקטיבה הזאת, אבל עכשיו אנחנו לא בפרספקטיבה, אנחנו לא מדברים עכשיו מההיבט שאומר מה זה משנה, אנחנו לא מדברים משם, אנחנו מדברים מההיבט שאומר זה כן משנה. מה משנה? אתה עכשיו הולך לחנות, אתה נכנס, תורם מחיר כתוב שקל, אתה בא לקופה אומר לך שני שקל. אתה לא שואל אותו למה? אני שואל אותו. הוא אומר לך, מה זה משנה? מה אתה אומר לו? הוא אומר לך, מה זה משנה, מה אכפת לך? אתה בחמה, אתה חושב שאם יהיה לך עוד כסף ואתה יותר טוב, יהיה לך חסמת אחרים. מה אתה אומר לו? אותו דבר. מה זה משנה לך, אם יהיה לך יותר כסף? הוא אומר לך, אני משוגע. אתה גם משוגע? אני גם משוגע. יפה. אז בוא נשאל את אותו משוגע. אותו משוגע. תגיד לי, היית מעדיף לגור פה או במדינה אחרת? מהסטייט אוף מיינד של המשוגע. כן. היית מעדיף לגור פה או במדינה אחרת? לא, אני משוגע, אני בא לגור פה. זה משוגע של המשוגעים. למה? כי אני משוגע. לא, אבל מה האמת? אני שומע בהיגיון. אתה אומר לי, כי שם גם יהיה לי חסרונות. אני מסכים איתך ששם גם יהיה לך חסרונות. מסכים איתך, מכיר את הסיפור. אני סיפרתי לך אותו במקור, נכון? אבל עכשיו אני מדבר מהפרספקטיבה של היש הבדל, מהפרספקטיבה של הכן משנה. אם זה, מה זה כן? בסדר, כן משנה. מה השאלה אם זה כן משנה? האם כדאי לי לגור שמה? לא, השאלה היא בסוף, מה אתה מרגיש ביחס לזה שאתה יודע שאתה הולך לקנות משהו בחנות, אתה יודע ששם, מעבר לגדר, זה כאילו דפקו אותך, אתה כאילו עם הנבחר דפקו אותך, הכל כפול, הכל מקום גרוע. הכל בלגן. עכשיו, זה נכון שיש מקומות יותר גרועים. זה נכון, תמיד יש מקומות יותר גרועים. יש גם בתי חולים, ביחס אליהם, הם מוכנים להתחלף איתך בכל מקרה. זה נכון. אבל זה שאתה תמיד אומר, יש כאלה שהם פחות ממני, זה לא בלב שלם. להגיד השניחים, איך זה, זה לא בלב שלם. הלב השלם זה אומר, אני לא רוצה, גם אם יכולתי לה, הייתי מחליף את מצבי למשהו יותר טוב. אז אני שואל, מה אתה מרגיש ביחס לזה שאתה יודע שכשאתה קונה משהו בחנות, שם זה יותר זול. אתה ממלא דלק, שם זה עולה לך 20% מה שאתה משלם פה. אוקיי, אז אם אתה חוסם את זה, ואומר, רק זה קיים, 20% פחות, אז אני ארגיש לא טוב. יפה, השאלה אם הפרספקטיבה הזאת מחויבת. התשובה היא, היא לא מחויבת. לא, היא לא מחויבת, כי אתה אומר, יש פרספקטיבה שזה לא משנה. זה ברור, אנחנו מכירים את זה. אני אומר, אבל מהפרספקטיבה של המשנה, הפרספקטיבה שאתה תרגיש רע אם שילמת כפול בסופר. הפרספקטיבה הזאת, האם יש היגיון להגיד, טוב לי שאני פה ולא שם? מה כן, כן, כי? תכף תגידי כי לא משנה, לא יודעת. לא יודעת, לא משנה. זו התשובה. כי זה לא יכול להיות בהכרח רע. כי זה לא בהכרח רע. אז עוד פעם הלך ללא משנה, נכון? מה זה לא בהכרח רע? זה כמו להגיד, זה לא משנה. אז עוד פעם הבאת אותנו ללא משנה. זה משנה, אבל זה לא בהכרח רע. אני לא בטוחה שזה אותו דבר. מישהו נותן לך סתירה. אפשרות אחת שזה רע, אפשרות אחרת שזה לא משנה, אפשרות אחרת שזה טוב. את לא מרגישה רע כי זה גם לא משנה, או את לא מרגישה רע כי זה טוב? לא יכול להיות לא טוב ולא רע? זה נקרא לא משנה. אני לא בטוחה שזה לא משנה. את צודקת, אפשרות אחת שזה טוב, אפשרות אחרת שזה רע, אפשרות אחת שזה לא טוב ולא רע. נכון? יפה. ואפשרות אחרת שזה לא משנה. נכון, וגם שזה לא משנה, וגם שזה משנה ולא משנה בו זמנית, וגם מה שאת רוצה. מה עם האפשרות של הטוב? יש גם משהו טוב בזה, או רק לא משנה, לא טוב ולא רע, לא זה, לא זה. להגיד שמשהו טוב כי הוא מוביל לך טוב אחר, זה בעצם להגיד זה רע. מדברים על זה, זה טוב. שאני יכול להתרגל שהמציאות לא קרצוני או משהו. כן, זה טוב. מה האמת אבל? זאת באמת האמת? האם אתה יכול... מה הטוב שאני יכול להוציא מזה, אני חושב. אני יכול להוציא את זה מזה ש... השאלה היא מה האמת? יש פה סיבה ותוצאה. יש פה סיבה ותוצאה. התוצאה היא שאני מרגיש לא טוב, והסיבה היא... המחיר היקר פה. לא, זה לא האמת. המחיר היקר פה ביחס למקומות אחרים. אתה אומר, נדפקתי שנולדתי בין לעם היהודי. נדפקתי שנולדתי בישראל. אוקיי, אז
בסדר, נניח זאת סיבה, אז צריך לבדוק, האם יש קשר בין הסיבה לתוצאה? זה מה שאנחנו בודקים עכשיו. אתה אומר. אנחנו בודקים האם זה מחייב את זה. אז אתה יכול להגיד לי שלא, רגע, לא, אבל אתה יכול להגיד לי שלא, כי יש פרספקטיבה שזה לא משנה, כי היית מרגיש רגע בלי זה, לא, אני מדבר על משהו אחר, בתוך המשנה. אז מה אתה אומר? בוא נחשוב, עכשיו אתה נגיד פותח טלוויזיה, אתה רואה כתבה שאומרת, השוואת מחירי... נגיד פה קוטג', נגיד עולה שקל, עולה 5 שקלים, את אותו קוטג' שייצרו אותו פה, הטיסו אותו עד לשם, עולה שם יותר זול מפה. כולל המחיר של הטיסה, כולל המחיר של היבוא, של היצואן, בסוף שם יותר זול מפה, למרות כל העלויות בדרך. מה אתה מרגיש לגבי זה? אז כאילו בשכל הרגיל שלי, אני אמור להתפרמר. נכון. אבל אם אני מחפש משהו יותר עמוק מזה, כאילו, רק שם אני מתמוצא תשובה, שדווקא שאני מתפרמר זה טוב. זה מוסיף לי לחיים, זה כולם כאלה. מה? להתאמץ יותר, להגיע, לשקוף לרצוני, כאילו הבעיה כאן שאני כל הזמן רוצה שהמציאות תהיה כרצוני וזה, ואז נוצרת לי בעיה, שאם היא לא כרצוני, רע לי. פה יש לי הזדמנות כאילו לקבל את זה, להבין את זה, לראות, להתמודד עם זה, משהו כזה. לגדול מזה. להשלים מזה. מה? להשלים מזה. תקבל את המציאות. כן, אבל אתה באמת משלים עם זה? מה אתה מרגיש? טוב, אני משלים עם זה, אין הבדל, אין הבדל. מה זה משנה, אה? זה עוזר להשלים. זה בסדר שהמציאות לא... הוא מדבר עכשיו אבל, הלאה. אני אומר, זה תרגול בשביל להשלים עם דברים אחרים שלא מוצאים להתנגל. זה תרגול. זה עוד איזשהו... כן, נו, אתה יודע. כן, טוב, נו, נותן לך סתירה. טוב, תקשיב, תראה, יש לך הזדמנות לתרגל עכשיו. נכון. אתמול לקץ אותי יתוש. סבלתי סבל נוראי, ואז תפסתי את עצמי, אמרתי, רגע, עכשיו הקרה ברגע, זה המציאות, היא לא כרצוני, בגלל זה אני סובל, לא היתוש, לא הכאב, לא הכלום, רק כרצוני, שזה לא כרצוני. בוא נבדוק, הנה הזדמנות לראות, אם זה באמת ככה. וזהו, זה באיזשהו שלב כאילו נתתי לזה לגרד לי, ואמרתי, אולי אני ארצה את זה, אולי אני יכול לרצות את זה, וזהו, זה, בסוף נרדמתי. בוא ניתן פרספקטיבה אחרת, סבבה? עוד שאלה נשאל. עוד שאלה. נגיד בן אדם לדוגמה, השקיע באיזה עסק, נגיד, אוקיי? שם את כל כספו, הגיע נגיד לפשיטת רגל, נגיד, אוקיי? עכשיו הוא יושב עם עצמו, ועכשיו כאילו זה הכניס אותו נגיד לדיכאון, או מה שזה לא יהיה. ואז הוא אומר לעצמו, איפה יכולתי להיות היום אם לא הייתי עושה את הטעות ההיא, נגיד. עכשיו, השאלה היא מה האמת, כאילו איך אפשר, אז איך נוציא אותו מזה בעצם, מה נגיד לו? שהיה יכול להיות יותר גרוע, הוא עשר לשני. אז אפשרות אחת להגיד לו, תקשיב, היה יותר גרוע, אוקיי, זה לא מנחם כל כך. הוא אומר, אם רק הייתי לוחץ על הכפתור השני, היה יותר טוב. בוא תראה מה היתרונות במצבך היום. אוקיי, מה עוד? השלמות זה שאם הייתי מחזיר אותו לאותו מצב, הוא היה לוחץ שוב על אותו כפתור. זאת קודם כל השלמות. כן, כן, כן. אני מסביר לו כאילו את המבט הזה, אם אתה רוצה להגיע לשלמות, באמת, שלא יהיו לך חסרונות. טוב. אם אתה חוזר לאותו מצב, אתה לוחץ על אותו כפתור. טוב, בוא אני אתן פרספקטיבה. הפרספקטיבה אומרת ככה. נגיד שעכשיו אתה משחק משחק קלפים. אוקיי? מה אתה משחק? פוקר. בוקר, לא משנה, משחקים. בוא נלך על שש בש. שש בש, הלאה. אתה משחק שש בש. עכשיו, למה אתה משחק שש בש? מה המטרה שאתה משחק שש בש? להעביר את הזמן. יפה. איזו עוד מטרה יכולה להיות לך לשחק שש בש? לנצח. אוקיי. איזו עוד מטרה נגיד לך להיות לך? להפעיל את המזל. אוקיי, בוא נגיד שלהפעיל את השכל זה שחלה להעביר את הזמן, נגיד. נניח. זה לא, המטרה היא לא על לנצח, כאילו זה, אתה לא יכול, לא מרחב שלך זה לא על לנצח, אלא משהו אחר. לא תפה, עכשיו. אז נגיד את מתחילה לתנגיד לשחק שש בש, ויוצאים לך מספרים לא טובים בקוביות. מה את עושה? אז מה האמת? שנייה, אז מה האמת? אם בן אדם אומר, המחויב שלי על לנצח, כי אני משחק עכשיו על כסף, על החיים שלי, על משהו, אז הוא מתבאס, כל פעם שיצא לו קוביות לא טובות, הוא מתבאס, אומר, חבל שלא יצא לי קוביות אחרות. אבל אם מצא לבן אדם קוביות לא טובות במשחק, ואכלו אותו והוא נשאר בחוץ, הרי זה גם עניין של מזל בסוף, אז אתה אומר, אז מה? זה המשחק. מי החליט ש... כאילו אני משחק בשביל לשחק. אני לא חייב לנצח, אבל עדיין אני יכול לנות במשחק, כי המטרה שלי לשחק, לאו דווקא לנצח. אוקיי? עכשיו, מה שאני בעצם אומר,
שאפשר להסתכל, מה אני רוצה להגיד, אתה יודע? שאפשר ליהנות, כאילו זה משחק, החיים עצמם. אתה יכול להגיד, יש משחק. יש משחק, מרבבים את הקלפים. אחד נתנו לו קלפים של הולנד, אחד נתנו לו קלפים של זה, אחד נתנו לו קלפים של... אתה נתנו לך את הקלפים של ישראל. עשו אמרו קלפים, הקלף שלך נתנו לך קלפים, מספרים פחות טובים. אבל זה רק משחק בסופו של דבר. עכשיו, אם אתה חושב... אה? נדפקת. לא, זהו, אז זו השאלה. אם אתה, אם בן אדם באמת חושב שזה רק משחק, אז הוא אומר, אוקיי, נתנו לי קלפים במספרים יותר קשים. זה אומר בכך שהמשחק שלי פחות כיף? עכשיו בוא נגיד לדוגמה, נגיד שאתה משחק 6-6, סבבה? וכל יוצא לך דאבל, 6-6, הכל זה, מה אתה תעשה? זה מגניב, נכון? אבל מצד שני, לא כיף, משעמם. אז אפילו אתה יכול להגיד, אני לא רוצה, אני רוצה עוד פעם לזרוק, שיצא לי משהו יותר מעניין, יותר אתגר. זה כמו שיש משחקים, מגלים לך את הצ'יט במשחק, ואז אתה יכול לעבור שלבים, אז... נכון. מה אתה רוצה להגיד? שאלה, אבל למה הרבה פעמים אתה צריך להיות במקום שאתה אומר, טוב, משעמם לי, ואז לרצות את הקלפים הפחות טובים? אתה לא צריך כלום, מה זה למה אתה צריך? אמרתי את המילה, אתה צריך להיות בשביל זה, לא אפרט את זה. נו, למה? כן, לפעמים. כשאתה מקבל מלכתחיל את הקלפים הרעים, שמישהו מקבל. לוקח לך, שנייה, לוקח לך... מי זה לי? את מדברת על עצמך, נו? לוקח לי להבין שוואלה, אפשר לצחק גם עם הקלפים הרעים והכל בסדר ואני יכולה ליהנות מזה. ולפעמים אני צריכה לקבל קודם כל, הנה, השגתי את הקלפים הטובים ורק אחר כך אני רוצה את הקלפים הרעים כי משעמם לי עם הקלפים הטובים. אז מה השאלה? מה השאלה? קודם כל, מה הפרספקטיבה שאני אמרתי בכלל? מה שאני אמרתי... אין לך במשחק בכלל, לא משנה מה אתה מקבל. מה שאני אמרתי זה כזה דבר. אם בן אדם יש לו בראש מחשבה שאומרת, אני חייב להשיג 1, 2, 3, 4, 5. זה מה שאני חייב, אני צריך את זה, את זה, את זה, את זה. זה המחויבים, אסור לי להתאמץ. אני צריך לחיות כמה שיותר, לעבוד כמה שפחות, לאכול כמה שיותר, לגור בית יותר גדול. זה המחויבים שלי. אז הוא באמת, בן אדם כזה באמת, אם זה המחויב, מטרות שלך בחיים, אז באמת אם הייתה מכונת זמן, היית אמור ללחוץ בכפתור, להגיד אני מעדיף להיוולד במקום אחר. לא מהפרספקטיבה, לא מהפרספקטיבה של הלא משנה, שום דבר לא משנה, זה לא מעניין עכשיו. הפרספקטיבה של המשנה, היית באמת אמור לעבור לגור במקום אחר, ומה שזה גם אומר שבמשחק שלנו אתה גם תמיד תרגיש מבואס. כי אתה תמיד אומר חבל שאני קלפים יותר טובים, חבל שהוא יצא למספרים טובים ולי לא. לכולם יוצא מספרים טובים ורק לך יוצא מספרים רעים. לכולם יוצאו קלפים טובים ולך קלפים רעים. זה מבאס. אבל אם אתה לוקח את זה כמשחק, שזה רק משחק, אז ירבבו את כל הקלפים. נגיד שיש משחק, מביאים את האנשים לכדור הארץ, והם מחלקים קלפים לכולם. חלק נתנו להם קלפים לגור בפקיסטן, חלק נתנו להם קלפים לגור פה, חלק נתנו להם קלפים של ישראל. זה הקלפים שלך, תשחק. אתה לא צריך להגיע לשום מקום, זה רק משחק. עכשיו, אתה מציב לעצמך מטרה למשחק. מה מטרת המשחק, נגיד? להיות מאושר. מה מטרת המשחק? לעשות התאמה בין הרצון למציאות, נגיד. מה מטרת המשחק? לקנות זה וזה. זה מטרת המשחק. אבל זה רק קלפים. זאת אומרת, שאם נגיד מחר, נגיד במדינה החליטו, נגיד החליטו, שכל מה שאתה מרוויח, 99% מס. אז אתה יכול לדוגמה לצורך העניין, נגיד, להתמרד, אבל מצד שני אתה יכול להגיד, אוקיי, סבבה, החליפו את הקלפים. מה זה משנה? מעכשיו נשחק עם הקלפים האלה, מה זה משנה באיזה קלפים אני משחק? אם המטרה שלך ליהנות, מה אכפת לך איזה קלפים אתה משחק? עכשיו נגיד, יכול להיות מצב, נגיד שאתה משחק עם מישהו, ואז אתה מוביל עליו, נגיד או משהו כזה, ואז אתה אומר לדעמה, בוא נתחלף בצדדים, תן לי אני אהיה בצד החלש. בוא נשחק, מה זה משנה באיזה קלפים אתה משחק? אבל זה שוב מפרספקטיבה של המשנה. אמרתי שאנחנו עכשיו בפרספקטיבה של המשנה. לא, זה נכון אבל, תנשמי. את רוצה תשובה? או את רוצה להמשיך את השאלה? רוצה תשובה? שתקתי, מה? סבבה, אמרתי לפני שתמשיכי. עכשיו, מה האמת? האמת היא שזה סוג של לא משנה, אבל מה ההבדל? את אמרת בלא משנה במובן של, תראה, זה לא טוב, אבל מה זה משנה? מה זה משנה? כאילו, אבל ואם בהנחה שאת רוצה שזה ישנה, בתוך המשנה אפשר ליהנות מזה? בתוך המשנה יש לזה יתרונות? יש בן אדם שאומר, מה זה משנה אם אני אפסיד את המשחק? ויש בן אדם שאומר, לא, כיף לי שקיבלתי מספרים לא טובים, כי 1, 2, 3. יש בן אדם שאומר, טוב, מה זה משנה שקיבלתי קלפים רעים? מה זה משנה? מה זה משנה? מה זה משנה שהרגו אותי? אני אמות בסוף, מה זה משנה? יש בן אדם שאומר, לא, כיף לי שקיבלתי קלפים לא טובים, כי 1, 2, 3. אני הלכתי על הכיף לי כי. זה פרספקטיבה שונה. השאלה היא עד כמה בן אדם חווה את מה שיש לו ברגע הנוכחי כקלפים
שחילקו לך קלפים, זה הקלפים שלך לשחק איתם. עכשיו, אותו בן אדם, נגיד שפשט את הרגל לדוגמה, איבד את כל מה שיש לו ונגיד נכנס לדיכאון. למה אתה בדיכאון? כי תראה מה הגעתי, כי תראה מה זה וזה. אחת הפרספקטיבות לצאת מזה אומרת, אוקיי, תקשיב, תחשוב שהיית נולד היום למצב הזה. זה הקלפים שחילקו לך היום. כאילו, כבן אדם חי בסרט, למה אני גרמתי לעצמי להגיע לקלפים אליו? אבל מה זה משנה לך? אם היית נולד היום, כאילו, נולד היום במצב X, עכשיו אתה מתחיל את החיים. הקלפים האלה בהכרח רעים? הם לא בהכרח רעים, זה קלפים של משחק, צחק בהם. כאילו, מה שזה גם אומר, זה גם לא משנה, הפרספקטיבה הזאת אומרת, זה גם לא משנה גם כן מה קרה, מה זה משנה מה קרה? מה זה משנה איך הגעת למצב הנוכחי? מה זה משנה? אומר, אבל תראה מה עשיתי, ואיזה טעויות עשיתי, אז מה? יש עכשיו משחק חדש, עכשיו מתחילים משחק חדש. זה הקלפים שלך, בא לך לשחק, צחק, לא בא לך לשחק, צחק, אבל זה לא משנה הסיפור שלפני כן. בא לך לשחק בלבכות, תבכה, אבל זה הבחירה שלך, אתה משחק בזה. עכשיו, למי קל להרגיש את זה? למי שחושב שזה משחק. מי שחושב שזה משחק, שהכל פה זה רק משחק, הוא יכול להגיד, זה הקלפים שחילקו לי, בוא נשחק איתם. אבל מישהו שחושב שזה לא באמת משחק, כי באמת צריך להספיק ולהגיע בזה וזה, הוא יותר מפרס. עכשיו, במה תלוי זה שתבין שזה משחק? בפרספקטיבה של הלא משנה הכללית יותר. אם אתה היית יודע בוודאות של 100%, של 100%, שלא משנה מה אתה תעשה, תמיד יהיה לך אותה כמות חיסרון. יש משפט ברבי נחמן שאומר, אין לאדם לדאוג אם יהיה לו כסף או לא, כי אם בין כך ובין כך יבלה תאמה ושווה. רבי נחמן אומר, לא משנה כמה כסף יהיה לך, אתה בכל מקרה תרגיש אותו דבר. כאילו אם נגיד ביום שלישי הבא, נגיד אתה צריך בשתיים בצורה, נגיד אתה צריך להתעצבן, אתה תראה שלא משנה כמה כסף יהיה לך, אם שישי הבא שתיים בצורה אתה תתעצבן, או שתתעצבן לזה שאין לך כסף, או שתתעצבן לזה שהמלצר במסעדה יתעצבן אותך, או שאתה צריך בשבוע הבא, ביום זה וזה, בשביל זה וזה להתעצבן. עכשיו אנחנו רק נחפש את הסיבה למה תתעצבן, אבל אתה תתעצבן ותכרז ותעשה אותה, הרגשות שלך לא בהכרח קשורים למה שיש או מה שאין לך. עכשיו אם היית יודע מראש, בוודאות של 100%, עושים לך גרף, יש לך שני סרטים, סרט אחד מראים לך מה יקרה עד שתמות, מה יקרה? סרט שני מראים לך מה יהיו הרגשות שלך עד שתמות, ואומרים לך ששני הסרטים לא תלויים זה בזה. אומרים לך, תקשיב, בעוד שנה, ביום זה וזה, בשעה זה וזה, אתה תהיה בדיכאון, תרצה למות. מסיבה כלשהי. עכשיו אומרים, לא משנה איזה סרט נחליף לך בסרטים, אתה תרגיש את אותו דבר. אבל אם היית בטוח בזה, אז היית אומר, מה זה משנה עכשיו, מה, אני מתאמץ וזה וזה, בשביל להרגיש יותר טוב? אין, אני מראש צריך ביום זה וזה להרגיש ככה וככה, נגיד, ברגש. אבל אם היית בטוח בזה, או היית בטוח שבסוף הכל משתכלל, לא, משהו זה לא יהיה, אז אתה אומר, אוקיי, עכשיו יש לי אפשרות להיות בכלום, ויש לי אפשרות לשחק משחק, בהנחה שאתה רוצה לשחק משחק, בלי להיכנס ללמה אתה רוצה לשחק משחק, האם משעמם לך, למה משעמם לך, צריך שישעמם לך, בלי הנושא הזה. אבל בהנחה שאתה רואה את החיים כמשחק, אתה אומר, אוקיי, עכשיו יש משחק, בוא אני אאמין שאם אני אעשה ככה וככה יהיה לי יותר טוב. אבל זה רק מאמין בזה, זה לא באמת ככה. אוקיי, עכשיו משחקים משחק. המשחק האלה חילקו לך קלפים. עכשיו, זה נכון שבשביל המשחק אתה אומר, אני רוצה לנצח, ואז עדיף לך קלפים יותר טובים, זה נכון. אבל, גם יש... אבל קלפים זה קלפים. מה זה משנה איזה קלפים יש לך? כאילו, אתה יכול ליהנות מהקלפים האלה. בדיוק כמו שאתה, אם אתה באמת משחק משחק רגיל, מה זה משחק? משחק זה אומר שאתה באמת לא מחויב לך לנצח, באמת אתה לא תרגיש שאתה פחות טוב אם תפסיד, באמת מבחינתך שיהיה יותר קשה, באמת מבחינתך להפסיד. באמת, זאת אומרת, אני מבחינתי אין לי בעיה להפסיד. עכשיו נגיד לדוגמה, נגיד אתה משחק עם הילד שלך. אתה יודע בוודאות של 100% שאתה יכול לנצח אותו, לא משנה איזה קלפים תקבל. ועכשיו אתה מקבל קלפים רעים. זה אפילו יותר מעניין אותך, כי אתה אומר, תראה, לנצח אותו בכל מקרה אני יכול. לא משנה איזה קלפים אני אקבל, אני יכול לנצח אותו. אבל, וואלה, קיבלתי קלפים רעים, עכשיו יותר קשה לי לנצח אותו, יותר כיף לי לשחק איתו. אפילו להפסיד. אבל צריך להיות בטוח. יפה, בי.